שלום כולם, אני מאוד שמחה להזמין אתכם למופע Loving the Silent Tears. אני חושבת שזאת הולכת להיות חוויה מדהימה לכל מי שישב בקהל. פשוט ייהנה מהמוזיקה, מהמסר המדהים של המופע, שזה בעצם מסר של שלום, קבלה ואהבה, וזה משהו שלא כדאי לכם להחמיץ. אז תהיו שם ב-27 באוקטובר בשריין אודיטוריום, ואני מקווה לראות את כולכם. I want to invite you to watch the beautiful musical Loving the Silent Tears. You better be there.